היום בעזרת השם אנחנו נדבר פרשת מנחה, וגם יש לנו ביום שלישי מתחיל 17 בתמוז, ימי בין המצרים, וגם נכניס את רבי חיים בן עטר או החיים הקדוש, שמעלת לימוד הפירוש או החיים על התורה זה כמו שאדם גורס זוהר הקדוש, כל כך יש לזה מעלה גדולה. והינו אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כל נעלינו מעשה ידינו כל נהו וידבר אדוני אל משה לאמור פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קנאתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. רבי אלעזר פתח ואמר שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, שמע בני מוסר אביך דא קודשא בריך ואל תיטוש תורת אמך דא כנסת ישראל. מאי מוסר אביך מוסר דה אורייתא דאיתבא כמה תוכחין כמה עונשין כמה דה תמר מוסר השם בני אל תמאס ואל תקוץ בתוכחתו בגין יכול מד השתדר באורייתא בהי על מה זה חי... היום בעזרת השם אנחנו נדבר פרשת מנחה, וגם יש לנו ביום שלישי מתחיל 17 בתמוז, ימי בין המצרים, וגם נכניס את רבי חיים בן עטר או החיים הקדוש, שמעלת לימוד הפירוש או החיים על התורה זה כמו שאדם גורס זוהר הקדוש, כל כך יש לזה מעלה גדולה. והינו אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כל נעלינו מעשה ידינו כל נהו וידבר אדוני אל משה לאמור פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קנאתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. רבי אלעזר פתח ואמר שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, שמע בני מוסר אביך דא קודשא בריך ואל תיטוש תורת אמך דא כנסת ישראל. מאי מוסר אביך מוסר דה אורייתא דאיתבא כמה תוכחין כמה עונשין כמה דה תמר מוסר השם בני אל תמאס ואל תקוץ בתוכחתו בגין יכול מד השתדר באורייתא בהי על מה זכד יפתחו לכמה תרעינהו על מה כמה נהורין בשעת הדין פוג מהי על מה היא אקדימת כמה ואז ללכנות ותרעין מחרזת ואומרת פתחו שערים ואבוגו יצדיק התקינו קורסייה נפנניה עבדה דמלכה דלת חדו לקודשה בריחו אל עמד השתדל ואורייתא כל שכן ברנש דמתאר בליליה להשתדלה ואורייתא והכל צדיק היד בגינתה דעדן צייטין לקלה וקודשה בריך ומשתכח ביניו כמה דוקמו היושבת בגנים חברים
מקשיבים לקולך השמיעינים. רבי שמעון אמר, יקר הרזד, חוכמתה יתבה יושבת בגנים, דעה כנת ישראל היא בגלותה עם ישראל, ואז לעים מהול בהקטיו, חברים מקשיבים לקולך משוריין אליין, כולהו צייתי לקולך לקהות ושבחתך בגלותה, השמיעיני כמדת אמר, הריני את מראיך, השמיעיני את קולך, השמיעיני קלדין ונחבריד משתדל באורייתה, דהלת ושבחתה כמי כינון משתדל באורייתה. אמר רבי שמעון, כל יכול כנון דזקן השתדלה באורייתא, מקד פליג נליה ועתן במטרון איתם, כד נהירים אמר לקבלה אנפה מנקה, התחיל ועשים בשכינתה, ולא אלא דשריה באיכות של חסד כמה דאוקרים להם. ואמר רבי שמעון, התחזיין ישראל שתוצאה בהו שעתם, בעד יקדים פינחס לאי עובדה, ושכיח וגזדה ודכתיב פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי, תחזה מעד ובקנה נשמע קדישה לקודשה אבריחו, נאפיל לא יזכה לגידולה ולה יתחזה לה, רווח לה ונטיל לה, ודה וירית, ודה ירית לה ועיד לה, פנחזה את חזלה והוא זמנה, וברים דקנה נשמע דמרה רבה לכולה וזריק לכולה, והתקל בכולה וזכה להשתמשה בכונה אלה מהאיש עתה, פנחז בן אלעזר בן אהרון הכהן, להשלים נטרן דרגין בגין דקנה נשמע דמרה דיתקל בדיתעקם, פנחס זכה בעלמה וזכה בעלמה דעתה, וזכה לקיימה יתיר מכל עינון לנבקו במסריים, וזכה לכהנה לה ובכל בנוי הבטרה, ויתמה נלה זכה לכהנה עד לעבד עובדה דעים, דעינון דאמרי לזכה קודם לב אחי אלא במה יוקים לה, תחל אשר קנה ללוהד ומשועד בגין עובדה דעה, רווח כהונתה מדה להבה קודם, תחזק כגוונתה פנחס אלא הסתלק מעל מדת כאנו כמי לבושין אחרנין, דרוחה התענה בהו לעל מדתה, בשעת האחדה התפשט מילן מתלבש בינן קיימה דכתיב אינני נותן לו את בריתי שלום, עד אבו עזלה שימשה בת תקיפה וידבות החוד צילד אחר תונרת המדברם, אמר בלעזר, ודאי צילחת ודאד אל אבשהו. אומר הזוהר הקדוש, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל. זה זמרי בן סלו, שהוא היה נשיא בית אב לשמעוני, והוא היה זקן, והוא לקח את כוסבי בצור. מי זה צור? זה בלק, מלך ציפור, קוראים אותו צור, והוא בא ולקח אותה לפני משה ואמר לו, האם זאת מותרת לי או אסורה? אמר לו, אסורה. אמר לו, בת מדיין מי יתיר לך? אתה שלקחת בת יתרו מי יתיר לך אותה? וכן הלאה, ועשה מה שעשה, נבלה גדולה בישראל עשה. דברים נוראים ועצומים. מה יעשה פנחס? ראה דבר כזה, כנה קנאת השם באהבה גמורה, מתוך אהבתו לעם ישראל. פנחס הוא בן אלעזר בן אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן התורה. אמר, אני אוהב את עם ישראל, זה מה שאני עושה עכשיו, זה מתוך אהבה,
ומחשב בהי עלמה וזכה בעלמה דעתה וזכה לקיימה יתיר מכל עינון לנמקו במסעים וזכה לכאן העלה ובכל בנוי הבטרה ויתאמה נלה זכה לכאן עד לעבד עובדה עדיין דה עינון דה אמרי לזכה קודם לב אחי אלא במה יוקים לה תחל אשר קנה ללוהה דמשו עד בגין עובדה דה רבה כאונתה מדה להבה קודם תחזק גם נעדה פינחה זה לה הסתלק מעל מעדת כאנו כמי לבושין אחרנין דרוחה התענה בהו לעל מעדתם בשעת האחדה התפשט מאילן מתלבש באילן קיימה דכתיב אינני נותן לו את בריתי שלום עד אבו אסלה שימשה בה תקיפה וידבות לחוד צילה דחה תום נערה דמדברם אמר בי לעזר, ודאי צילח את ודא דנפשהו. אומר הזוהר הקדוש, פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל. זה? זמרי בן סלו. שהוא היה נשיא בית אב לשמעוני והוא היה זקן והוא לקח את כוסבי בצור. מי זה צור? זה בלק מלך ציפור, קוראים אותו צור. והוא בא ולקח אותה לפני משה ואמר לו, האם זאת מותרת לי או אסורה? אמר לו, אסורה. אמר לו, בת מדיין מי יתיר לך? אתה שלקחת בת יתרו מי יתיר לך אותה? וכן הלאה. ועשה מה שעשה, נבלה גדולה בישראל עשה דברים נוראים ועצומים. מה יעשה פנחס? ראה דבר כזה, כנה קנאת השם באהבה גמורה, מתוך אהבתו לעם ישראל. פנחס הוא בן אלעזר בן אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן התורה. אמר, אני אוהב את עם ישראל. זה מה שאני עושה עכשיו, זה מתוך אהבה. למה הקדוש ברוך הוא כועס עלינו? אם אני עכשיו לא אקנה קנאת השם, אני יודע מה יהיה עם עם ישראל. אני חייב לעצור המגפה הזאת. זה בייש את משה. הולך עושה מעשה זמרי, איזה מעשה מתועב. ואני אעזוב כך. כמו משל עם הדבר דומה, זה מלך שהלך עם החיילות שלו בכבוד, ואחד ביזה את המלך ביזיון גדול. כולם שותקים. המלך אמר, אני אהרוג את כולם. באחד קם ונתן לו, נתן לו מכות ומחה בו והיכה אותו והרג אותו אפילו. המלך אומר, רק בזכותו אתם ניצולים. אם לא כן, אוי ואבוי, מה הייתי עושה לכם? אתם רואים כזה ואתם שותקים? הוא נתן לאדם עיניים, ידיים, שיניים, רגליים, הכל, נותן לו חיים בשביל שיעשה רצונו, לא בשביל שיעבור רצון השם. ואתם רואים כולכם מעשה כזה ושותקים? אז הנה פנחס לקח עוז ומסר את עצמו. למה? אם זה לא היה באותו זמן בדיוק כתוב קנאים פוגעים בו, היה חייב מיטה פנחס. הוא לא היה מעניין אותו שום דבר לקנות להשם אלוהיו בכוח ועוז. לכן אינני נותן לו את ברית השלום והיית לו לזרוק לכולת העולם. למה אדם שעורג נפש אין לו כהונה, מפסיד מהכהונה. הוא אומר, לא, אתה עכשיו תזכה בכהונה וגם אתה תעמיד כהנים גדולים, אתה תהיה כהן גדול ותעמיד אחריך הרבה כהנים. 380 כהנים גדולים עמיד פנחס, 380 כהנים גדולים, וגם אינני נותן את בריתי שלום וגם מתנות גדולות קיבל וגם זכה שהעביר מיטה מעם ישראל. כתוב במדרש שזכה פנחס, זכה לחיות לאורך ימים ושנות חיים, לא מת לעולם, לא טעם טעם מיטה. אמר לו, כשבחור, אתה העברת את המיטה מעם ישראל ואתה לא יהיה לך, אתה קינאת את קנאתי, אתה תשאר חי לעולמי עולמים. ואז כמה זמן חי פנחס? 600 שנה חי, 600 שנה. ואז היה בתור אליהו שעלה למעלה. רב הארי אומר,
פנחס, כשבא לעשות את הקינה קינת השם, מה הוא ראה? אומר את זה רשבי, בזוהר הקדוש, סוף פרשת בלק, שם גם מדבר על פנחס. אומר, מה ראה? ראה אותמם, שהיא באה מסיבת חווה, באה לעולם המיטה. למה מה כתוב שווה? ותיקח מפריו ותאכל, ותיתן גם לאישה אימה ויוכל. ותיקח, תף, תיקח מפריו, מם, ותאכל, רב, ביחד אותיות מוות לא עליהם. הוא ראה את המם של המוות, איך שהיא מסתובבת במחנה ישראל, על, על המעשה התועבה הזאת. עכשיו, מה נעשה עכשיו? לקח אותה, את המם הזאת לקח אותה. פנחס, פי ביו 90. נון 50, כמה יהיה ביחד? 140. ויש לך עוד סמך, 208. רש חט. לקחת מהם מניעה? רמח. בכל רמח איבריו, הוא בא לי לכם עכשיו. זה המם של המוות. זה רש חט קודם כל יעלה יצחק. שזה דין. אמר, מה נעשה עכשיו? לקח איתו את המם. מם נעשה רמח. אחר כך, זה סוד אברהם. יש לו עכשיו כוח של אברהם אבינו גם כן איתו. כוח של אברהם אבינו, אברהם עולה בדיוק עם מטרי הרמח. 248 אברהם. אחר כך, אמר, עכשיו מה נעשה? יש לנו אותיות בבטף. לקח את הבב גם כן, של המוות, הכניס אותה איתו. מה נהיה? אותיות רומח. ויקח רומח בידו. נהיה לו רומח. בשביל בזה הוא ייתן המכות הגדולות האלה בשביל להציל את עם ישראל. הרג את זברי בן סלו ברומח. וגם רומח אותיות רחום. זה מידת רחמים, מידת יעקב אבינו. הנה יש לו. אחר כך לקח את האות תף. תף, רמח. ועוד 400 יעלה 654 כמניין מרכבה שלמה. מרכבה שלמה זה בדיוק אברהם, יצחק, יעקב ודוד. בדיוק יעלה מרכבה שלמה. אז נעשה מרכבה שלמה, הציל את עם ישראל. וגם כן על ידי זה הציל את עם ישראל. פלא פלא. עכשיו זה שאומר, השיב את חמתי מעל בני ישראל. אתם יודעים מה אומרים רבותינו? רבותינו אומרים, מה זה חמתי? כשיש חמה מהשמיים, זה צרה גדולה. זה מוות לא עלינו. למה? תראה, חמה, חמתי, זה בהתחלה חטא, בסוף יוד. באמצע איזה אותיות יש? מת. אותיות מת קרובים. ואותיות חי מתרחקים. המת נכנס בתוך החי, נהיה חמתי. הוא השיב את חמתי. הלך לקח את האותיות מת, השיב אותם. שם את החי באמצע. את המת שם אותו בסוף. וזה אותיות מחצית. מחצית, בהתחלה מם, בסוף תף. באמצע אותיות צדיק, שזה הצדקה. ועל ידו אותיות חי. חט ויוד, חי. למה על ידי שיצחק עשה הצדקה הזאת עם ישראל? אז הוא השיב את חמתי מעל בני ישראל וכן עוד קינתי בתוכה. לכן זכה פנחס למתנות גדולות ועצומות. לכן צריך האדם יקנאי לכבוד השם. יקנאי לכבוד השם. לא בידינו האדם יערוך ויערוך חס ושלום. אבל לכל הפחות ידבר איתו בלשון יפה. אילו חביבי תראה, זה לא דרך נכונה. יוכיח אותו, את החברים שלו. יודע שישמעו לו, ידבר איתם יפה. ולא יעצל מלדבר איתם. יזכה את הנשמה שלהם. יזכה אותה ללכת בדרכי הבולד בך. עכשיו בוא נראה. בוא נראה מה אומר על זה. פנחס בן אלעזר, רבי אלעזר פתח ואמר, שמעה בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. רוצה לפרש את פנחס, פרשת פנחס. פותח לה פתח. זה מידת רחמים, מידת יעקב אבינו. הנה יש לו. אחר כך לקח את האות תף.
תף, רמח, ועוד 400, יעלה 654. כמניין מרכבה שלמה. מרכבה שלמה זה בדיוק אברהם, יצחק, יעקב ודוד. בדיוק יעלה מרכבה שלמה. אז נעשה מרכבה שלמה, הציל את עם ישראל. וגם כן על ידי זה הציל את עם ישראל, פלא פלא. עכשיו זה שאומר, השיב את חמתי מעל בני ישראל. אתם יודעים מה אומרים רבותינו? רבותינו אומרים, מה זה חמתי? כשיש חמה מהשמיים, זה צרה גדולה. זה מוות לא עלינו. למה? תראה, חמה, חמתי, זה בהתחלה חטא, בסוף יוד. באמצע איזה אותיות, איזה אותיות יש? מת. אותיות מת קרובים. ואותיות חי מתרחקים. המת נכנס בתוך החי, נהיה חמתי. הוא השיב את חמתי. הלך לקח את האותיות מת, השיב אותם. שם את החי באמצע. את המת שם אותו בסוף. וזה אותיות מחצית. מחצית, בהתחלה מם, בסוף תף. באמצע אותיות צדיק, שזה הצדקה. ועל ידו אותיות חי. חט ויוד, חי. למה על ידי שיצחק עשה הצדקה הזאת עם ישראל, אז הוא השיב אל חמתי מעל בני ישראל בחנאו את קנאתי בתוכה. לכן זכה פנחס למתנות גדולות ועצומות. לכן צריך האדם יהיה קנאי לכבוד השם. קנאי לכבוד השם. לא בידינו האדם יערוך חברו, חס ושלום. אבל לכל הפחות ידבר איתו בלשון יפה. אילו חביבי, תראה, זה לא דרך נכונה. יוכיח אותו, את החברים שלו. יודע שישמעו לו, ידבר איתם יפה. לא יעצל מלדבר איתם. יזכה את הנשמה שלהם. יזכה אותה ללכת בדרכי הבורא יתברך. עכשיו בוא נראה. בוא נראה מה אומר על זה. פינחס בן אלעזר, רבי אלעזר פתח ואמר, שמה בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. הוא רוצה לפרש את פנחס, פרשת פנחס. פותח לה פתח. שמה בני מוסר אביך? מי זה מוסר אביך? מי זה אביך? דא קודשא בריך הוא. זה הקדוש ברוך הוא אביך. אביך שבשמיים. ואת איתו שתורת אמך דא כנסת ישראל השכינה. מאיפה באים הנשמות שלנו? קודשא בריך הוא שכינתה. זה אבא ואמא הרוחני שלנו? קודשא בריך הוא שכינתה. יש אבא ואמא גשמי. גם להם צריך לשמוע. אבל קודם כל אבא ואמא הרוחני. ואל תיטוש תורת אמך דא כנסת ישראל, מה עם מוסר אביך? תראה, כשאמר אל תיטוש תורת אמך, אמר תורה. היה צריך להגיד שמה בני תורת אביך, ואל תיטוש תורת אמך. תורת אביך, תורת אמך. למה? יש תורה של האבא, אתם יודעים לפי המקובלים, תורת אביך זה תורה שבכתב. תורה שבעל פה, זה מלכות פה, תורה שבעל פה. זה בשכינה, זה תורה שבעל פה. כל השס והפוסקים, זה נקרא תורה שבעל פה, זה תורת אמך, זה של השכינה. אז זה צריך להגיד, תורת אביך, תורת אמך, תורה שבכתב, תורה שבעל פה. למה אמר שמעבינים מוסר אביך? מתרץ. דאורייתא דאית בא כמה תוכחין כמה עונשין. זה התורה. מוסר זה התורה. היא גם נקראת מוסר. למה התורה נקראת מוסר? אביך, יש בה כמה תוכחות, כמה עונשים, להזהיר את האדם. דיר ברק, אם תעשה כך וכך, הנה תקבל. בדרך כלל בבית, מי מטפל בעניינים האלה? האמא, היא, יש לה עדינות מיוחדת. היא לא יכולה להגיד לילדים שלה, תקבל מכות. מי נותן השוט בבית? זה האבא. הוא נותן קשה. האמא, היא מלטפת הילד שלה, הכל בעדינות. צריך סמול דוחה, ומי מקרה, וצריך אבא שקצת מתנהג חזק, ואמא, אז זה מוסר אביך. זה תוכחות.
זה עונשים. ואמא אומרת, תשמע, אתה תקבל מתנות אם אתה תעשה, זה תורת אמך, זה הכל נעים מאוד, אבל האבא זה מוסר, הוא מוציא את החגור. כמה דעת אמר מוסר השם בני אל תמאס. היית? לא עלינו, הפסוק מדבר על איסורים, באים לאדם איסורים. מוסר השם בני אל תמאס ואל תקוד בתוך אחתו. למה? כי את אשר יאהב השם יוכיח. כל זה שם הוויה, תבריחו. השכינה היא אמו אנוכי בצרה, היא עם בניה בצרה, היא לוקחת את הילד. זה האבא שלו לא יכול לטפל בו, הילד מנחלך, מטנף, היא האמא לוקחת אותו, מנשקת אותו ומנקה אותו גם כן. ככת עם כל הלכנוך ועם כל אבא שלו יראה את זה, תהיה לו סתירה ולא ילטף אותו, הוא לא יכול, זה לא בשבילו. האמא יש לה את הכוח הזה. כמה דעת אמר מוסר השם בני אל תמאס ואת תקוץ ותוכחתו בגין יחולמה נשתדל ואור הייתה בערמה זכד אם תחו לכמה תראין להו עלמה. היית מה זה? מי שמשתדל ועוסק בתורה פה בזה העולם זוכה שיפתחו לו כמה שערים באותו עולם, בגן עדן העליון פותחים לו שערים. אבל אתה עסקת פה, יש לך זכות למעלה. זה מי שמשתדל בתורה, משתדל כל רגע ורגע שיש לו, שעות הפנאי שלו לומד, לא יושב בטל. אדם צריך לעבוד, יעבוד, יביא פרנסה, אבל אחר כך יש לו שעות פנאי, אחרי שנח, אכל, שתה, לא ילך להבל הבלים, לעשות סיבובים ולעשות ולהסתכל לראות בכל מיני מראות וכל מיני עניינים. חס ושלום וחלילה, כל רגע שיש לו ינצל אותו ללימוד התורה, אז יקבל שכר גם על מה שהוא גם כן עבד. למה? מראה כל העבודה בשביל עבודת השם, יש לו זמן, הוא יושב ללמוד. כמה נהורים, כמה אורות גדולים יאירו לו מי שמשתדל בתורה. בשעות הדין פוק מאי על מה יקדים עד כמה ואז אני יכול לתורי תלעין. תראה, בשעה שיוצא מזה העולם אחרי 120 שנה שלומד תורה, היא מקדימה לפניו, הולכת לכל שומרי השערים התורה. אחרי זה אומרת פתחו שערים ויבוא גוי צדיק. התורה עצמה היא הולכת, אומרת זה חביבי, זה הבן שלי, כל שבת, כל יום עוסק בתורה. יש גן עדן תחתון, יש גן עדן עליון. מי שעוסק בפשט התורה כשאנחנו פוסקים, זה גן עדן תחתון, לוקחת אותו אחרי זה בשערים. מי שעוסק בקבלה בזוהר הקדוש, גם שגן עדן עליון עולה, יש שם מיוחד, יש שם שערים מיוחדים מכריזים לפניו. התקינו כוסייה נפלניה עבדה עדי מלכה. בבקשה לתקן כיסא לפלוני עבד המלך, הוא לומד תורה. דלת חדו לקודשה בריחו אל עמד ישתדל ואור הייתה. אין שמחה לקדוש ברוך הוא אלא מי שמשתדל על התורה הקדושה, משתדל בכל הזמן שלו לעשות בתורה, זה שמחה הכי גדולה. כל שכן בנה זה מתערבן אל יד ישתדלה ואור הייתה. כל שכן אדם שמתעורב בלילה לעסוק בתורה, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. הנה ברכו את השם העומדים בבית השם בלילות. מי יש לו ברכה, הברכה שלו מתקיימת? מי שעומד בחצות השם בלילות, הוא ברכו, הוא מברך. למה זה השעה שהכי עושה את נחתו על השכינה, מקים את השכינה מעפרה, והוא בוכה על הגלות, ואחר כך הוא יושב ועוסק בתורה. אז הקדוש ברוך הוא משתעשע בגן עדן עם הצדיקים, וכולם יושבים ושומעים את אותו שעוסק בחצות לילה עד הבוקר בלימוד התורה. אין לך זמן הכי טוב ללימוד תורה כמו מחצות שאדם ישן קודם חצי הלילה וקם בחצות ועושה תיקון חצות, ואחר כך יושב ועוסק בתורה הקדושה. ואם הוא יודע לעסוק בסודות התורה,
ايه كمان بعولم زيها بزمان يا مسافر بيديا وشمع بعد كربان إشي كتب بالسفره شيء اتصدر بحلب أيو كمين انهكتي שיקומו בחצי הלילה וילכו לבתי כנסיות ובתי מדרשות. היו קמים כולם, אנשים וזקנים וצעירים, וכולם באים בתי כנסיות מלאות. מי עוסק בזוהר? מי עוסק בגמרא? מי עוסק במשנה? מי עוסק בהלכה? כל אחד עוסק במה שיש לו, במה הוא אוהב. כיתות כיתות, כל בתי כנסת ובתי כנסת. הוא אומר, כשעשינו את זה, עד הבוקר לומדים, מתפללים, כשעשינו את זה, אף אחד לא מת קודם זמנו. אף אחד. שם השערים מיוחדים, מכריזים לפניו. התקינו כוסייה, לפלניה, עבדה עד המלכה. בבקשה, תתקן כיסא, לפלוני, עבד המלך. הוא לומד תורה. דלת חדו לקודשה בריחו, אל עמד השתדל באור הייתה. אין שמחה. הקדוש ברוך הוא, אלא מי שמשתדל על התורה הקדושה. משתדל בכל הזמן שלו לעשות בתורה. זו שמחה הכי גדולה. כל שכן בנת מתערבל אל יד, השתדלה באור הייתה. כל שכן אדם שמתעורב בלילה, לעסוק בתורה. חצות לילה, אקום להודות לך על משפטי צדקך. הנה ברוך הוא את השם. העומדים בבית השם בלילות. מי יש לו ברכה, הברכה שלו מתקיימת? מי שעומד בחצות השם בלילות, הוא ברך הוא. הוא מברך. למה זה השעה שהכי עושה את נחת הוא על השכינה, מקים את השכינה מעפרה, והוא בוכה על הגלות, ואחר כך הוא יושב ועוסק בתורה. אז הקדוש ברוך הוא משתעשע בגן עדן עם הצדיקים, וכולם יושבים ושומעים את אותו שעוסק בחצות לילה עד הבוקר בלימוד התורה. אין לך זמן הכי טוב ללימוד תורה, כמו מחצות שאדם ישן קודם, חצי הלילה, וקם בחצות, ועושה תיקון חצות, ואחר כך יושב ועוסק בתורה הקדושה. ואם הוא יודע לעסוק בסודות התורה, אין כמוהו בעולם. זה היה בזמן היה מספר רבי אליהו שמע, בעל קורבן אישה, כותב בספרו, שאצלנו בחלב היו קמים, הנהגתי שיקומו בחצי הלילה וילכו לבתי כנסיות ובתי מדרשות. היו קמים כולם, אנשים וזקנים וצעירים, וכולם באים בתי כנסיות מלאות. מי עוסק בזוהר? מי עוסק בגמרא? מי עוסק במשנה? מי עוסק בהלכה? כל אחד עוסק במה שיש לו. במה הוא אוהב? כיתות כיתות, כל בתי כנסת ובתי כנסת. הוא אומר, כשעשינו את זה, עד הבוקר לומדים, מתפללים, כשעשינו את זה, אף אחד לא מת קודם זמנו. אף אחד, והעיר חלב, לא מת קודם זמנו. כולם העריכו ימים, 90 שנה, 80 שנה, 100 שנה, אף אחד לא מת. לא מחלות, לא אסונות, לא פיגועים, לא שום דבר. כמה זה? מעלה גדולה. וגם תראו מה כותב, באגרות רב שלומל, בעיר צפת, שבזמן רבנו ארי, אחרי שנפטר רבנו ארי, הוא בא לצפת. ראה כל חכמי צפת, כולם, אנשים וזקנים וצערים, כולם באים גם כן 24 בתי כנסיות, מלאות, מחצות הלילה עד הבוקר. גם כן, כולם עוסקים בתורה. הוא כותב, שפע שאין כמוהו בצפת. אין עניים, יש רק עשירים. כולם אוכלים טוב, שותים, הכל בחיני חינם תקנה. והוא מספר לך, תקנה את זה בחינם, זה בחינם, איזה שמן, הוא אומר, מתוק, מתוק, כותב, הוא מסדר כל אחד, הוא אומר, איזה מילונות, מתוקות, איזה יופי, מספר לך את הכל, ואיזה פירות של הגליל, והכל משובחות, כל זה בזכות אלה שקרים בחצות, מביאים שפע, הוא אומר, מכל העולם, אוניות באות, לקחת את השפע הזה, ואנחנו מתפרנסים בכבוד, והכל בסדר, וכל בני צפת יושבים ומתפללים ועושים תשובה פעם בשבוע, בסופו השבוע, ופעם בחודש, אחר כך עוד פעם תשובה, ומתפללים על קהל ישראל, ואיזה דברים כותב שם. למה כל זה קמים בחצות?
דבר גדול, השם מזכה אותנו, אנחנו נזכה לקום בחצות. זה זכות, זה זכות. אני אומר הזוהר, כשכן מנדי מתער בן אליה, להשתדלה באורייתה. דאקו צדיק היה דבגינתה דעדן, צייתי אלה קלה. כל הצדיקים בגן עדן, הם מאזינים. וקודשי הבריך הוא משתכח בעיניי הוא, כשמחו נמצא עמהם, כמו דאו כמו ה... פחשו כבר. היושבת בגנים. מי זה יושב בגנים? בגן עדן. זה הקדוש ברוך הוא והשכינה. יושבים בגן עדן. חברים. הם נקראים חברים קודשי הבריך הוא שכינתה. מה הם עושים? מקשיבים לקולך השמיעיני. משמיעים לכל התורה שעם ישראל הם לומדים ואומרים לעם ישראל השמיעיני, השמיעיני בכל אני רוצה לשמוע אותם רבי שמעון אמר היי קרא רזה די חוכמתה עדבה זה הפסוק יש בי זה חוכמה עדיונה היושבת בגנים דה כנצת ישראל זה שכינה והיא בגלותה עם ישראל ואז להם מאוד בהקטאי הוא הולך איתי מהם בצרה שלהם אז איפה היא יושבת? פה בעולם הזה היא השכינה יושבת פה איתנו בגנים זה איפה נמצאים תלמידי חכמים שהם נקראים יושבת בגנים יושבים עוסקים בתורה כמה צרות, כמה עניות כמה מחלות כמה צרות על עם ישראל היא יושבת איתם השכינה, לא עוזבת אותם דביקה בהם חברים מקשיבים לקולך יש חברים למעלה משריין אלאין זה מחנות עליונות שמלאכי מעלה מעולם הבריאה, מעולם היצירה, מעולם העשייה כולו צייתי לקולך למה לקוד ושבחתך בגלותה יש שבחות את יושבת שמה עם התלמידי חכמים איזה שבחות, איזה לימוד תורה איזה תפילות השמיעיני, כמה דעת אמר, הראיני את מראיך, השמיעיני את קולך. מה זה הראיני את מראיך? תראי לי את המראה שלך של התורה, של המצוות שלך. איך את לומדת תורה? יש מי שלומד תורה ועושה מצוות? יש לו פנים מיוחדות, פנים מאירות, פנים קדושות. יש לו. השמיעיני את קולך, השמיעיני קלעדי נון חבריה, זה משתדלה באורייתא. השמיעיני את הקול שלהם, אני תאב לשמוע את הקול הזה. דהלת ושמחת כמי כינון, זה משתדלה באורייתא, אין שבח לפניי. כמו אותם, תראו מה זה. תלמוד תורה כנגד כולם. זה יודע, יותר מן הקורבנות, זאת התורה, לעולה, למנחה, לעטה, לעטה שם. יותר מכל, הכל, הכל, הכל. זה התורה הקדושה. אין כמוה בעולם. כמו התורה הקדושה. אין, לא תסיק. לכן אדם, כל מה שיכול, יש לו זמן, יש פנוי. ואיך אומר, קבעת עיתים לתורה. מה זה קבעת? בנשון גזלת. בנשון וקבע את קובעיהם נפש. גזלת עיתים לתורה. אדם צריך לגזור עיתים לתורה. לגנוב. יש לו זמן לאכול. זמן לעבוד, זמן לישון, יגנוב מהזמן הזה בשביל לעסוק בתורה הקדושה. גזלת הייתי מהתורה, יגנוב זמן בשביל התורה הקדושה. ייקח, לא יישב כך. אמר רבי שמעון כביכול, כל עינון דזקן השתדלה באורייתא. תראה מה שאומר. מכת פליג לליה ואתן במתון איתה, כנראה מאמר לקבלה אין פה מלכה. כביכול אותם שזוכים להשתדל בתורה מחצות הלילה, כפליג נליה, חצות הלילה, והציעה במטרונתה, באים יחד עם השכינה בצערה, כאן נעים אמה לקבל עד פה מלכה, כאשר מאיר היום והולכים לקבל פני המלך, לאחר לימוד התורה, באים להתפלל בבוקר לקבל פני המלך, אתה יודע מה זוכר אדם כזה? אתקיף ועשי בשינתה, זוכר? להתחזק, ונלחול ולקבל חלק בשכינה הקדושה. יש לו אור. ולא עוד אלא דשעיה בחוט של חסד, כמה דיוקים לה. חוט של חסד משוך עליו. בעולם הזה, בעולם העליון. אז זה צריך אדם, פה למדנו, השתתף בצער השכינה.
מה זה צער על השכינה? זה ילך לבכות כל לילה בחצות לילה גלות השכינה. צריך לבכות ולעסוק בתורה הקדושה, בשביל השכינה הקדושה. לעסוק בתורה, שיעסוק בתורה הקדושה בשביל השכינה. להקמה שכינה, כל המטרה שלנו זה להקמה שכינה ועפה. לא בשביל דבר אחר. לכן תראה, אומר רבנו ארי, עכשיו על ימי בין המצרים, כמו אותם, תראו מה זה. תלמוד תורה כנגד כולם. זה היה יותר מן הקורבנות, זאת התורה, לעולה, למנחה, לחטה, אתה שם. יותר מכל, הכל, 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 זה התורה הקדושה. אין כמוה בעולם, כמו התורה הקדושה. אין, לא תסיק. לכן אדם, כל מה שיכול, יש לו זמן, יש פנוי. ואיך אומר, קבעת העתים לתורה. מה זה קבעת? מנשון גזלת. מנשון וקבע את קובעיהם נפש. גזלת העתים לתורה. אדם צריך לגזור העתים לתורה. לגנוב. יש לו זמן לאכול, זמן לעבוד, זמן לישון, יגנוב מהזמן הזה בשביל לעסוק בתורה הקדושה. גזלת העתים לתורה, יגנוב זמן בשביל התורה הקדושה. כך, לא יישב כך. אמר רבי שמעון כביכול, כל עינון דל זקן השתדלה באורייתה. תראה מה שאומר. מכת פליג לליה, ואתן במתון איתה, כנראה מאמר לקבלה על פי מלכה. כביכול אותם שזוכים להשתדל בתורה מחצות הלילה, כפליג לליה, חצות הלילה, והציעה במטרונתה, הבאים יחד עם השכינה בצערה. כנראה מאמר לקבלה על פי מלכה, כאשר מהיר היום והולכים לקבל פני המלך, לאחר לימוד התורה, באים להתפלל בבוקר לקבל פני המלך. אתה יודע מה זוכה אדם כזה? אתקיף ועשים בשכינתה, זוכה להתחזק ונלחול ולקבל חלק בשכינה הקדושה. יש לו אור, ולא עוד אלא דשעיה בחוט של חסד כמה דיוקים לה. חוט של חסד משוך עליו בעולם הזה, בעולם העליון. אז זה צריך אדם, פה למדנו, השתתף בצער השכינה. מה זה צער השכינה? זה ילך לבכות כל לילה בחצות לילה גלות השכינה. צריך לבכות ולעסוק בתורה הקדושה, בשביל השכינה הקדושה. לעסוק בתורה, שיעסוק בתורה הקדושה בשביל השכינה. להקמה שכינתה, כל המטרה שלנו זה להקמה שכינתה ועפה, לא בשביל דבר אחר. לכן תראה, אומר רבנו ארי, עכשיו על ימי בין המצרים, אומר רבנו ארי, אדם כל ראוי לכל בעל נפש שישב בחצי היום, עכשיו בחצי היום, חוץ מחצי הלילה, שב בחצי היום, מיום שלישי זה 17 בתמוז, שב בחצי היום כמו חצי שעה ככה, ויבכה ויתאבל על חורבן בית המקדש, ויזכה, אומר רבנו ארי, מי שיעשה את זה קונה הארה גדולה בנפשו. עד כדי כך. אמר, אבל לא תחשוב, בכל שכן שיקום בחצי הלילה, כי בחצי הלילה צריך כל יום לקום, שאדם יקום ויגיד תיקון חצות. דבר גדול זה, בפרט מי שזוכה לישון, זוכה לישון חצי לילה הראשונה, הולך עכשיו לישון משעה 9 עד 12 ככה, 12:15 קם לפני חצות, עושה נטילת ידיים כדת וכדין, ועושה ברכות אחרי חצות, עושה כל ברכות השחר, הכל, גם ברכות התורה אם הוא ישן, גם ברכות התורה, הכל כמו שצריך. ואחר כך הוא יושב והוא עושה תיקון חצות בבחייה גדולה, מוריד כנח על דמעה, ואז ממתק את כל הדינים, עושה מידוק הדינים גדול, ובוכה עם השכינה, צועק איתה, אמור אנוכי בצלה, והכל. ואחר כך הוא קם ולומד זוהר קדוש, ועוסק בסודות התורה אם יכול, אם לא, יעסוק בגמרא, במשנה, והכל. זה אין כמותו בעולם. יראה, אין לו צרות, אין לו בעיות, לא לו ולא לאף אחד. למה? הוא דואג לשכינה, לא ידאג לעצמו. כשאדם דואג לשכינה, השכינה דואגת לו, לא ידאג.
האדם דואג לאמא שלו. אמא שלו לא תדאג כל מה שצריך לא תיתן לו. רואה אותה כל הזמן הוא דואג. דואג? לאמא. כיבוד אב ואם. צריך ללבוש בגדי שבת בשביל לעשות כיבוד אב ואם. בתיקון חצות ללבש בגדים רגילים, ללבש שק כתוב. רבנו אריה אומר. אבל כשאדם הולך להתפלל, ללמוד לפני השם, ללבש בגדים יפים, עובד את הקדוש ברוך הוא, גם שעושה בצד כיבוד אב ואם עצמה. יש צדיקים שלובשים חליפה מיוחדת שהולכים לעזור לאבא ואמא שלהם. כיבוד אב ואם. ואמר רבי שמעון, חזיעה לישראל שתוצאה בהושעתה. אוי ואבוי. היו רואים ישראל, חס ושלום. חס ושלום וחלילה. בכליה, חס ושלום. שתוצאה. באותו זמן, שלא מחו בזברי בצלו. נצמדו לבעל פעור. אלא, בר, דגדי פנחס די עובדה ושכיח הוגזה. אדם עוד הכתיב, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם. זהו, השיב את חמתי, השיב חיים לעם ישראל, עושה את כל הכעס מפני השם יתברך. על ידי שהוא מיחה, מה זה? לעשות דבר כזה. תחזה, מה דמקנה נשמע קדישה? דקוצ'ה בריחו אפילו לא יזכה לגדולה ולא יתחזה להרווח לאב אל הטילה. מי שמקנה לקשב בשם באהבה והכל לכבוד השם יתברך, לא לכבודו עצמו, לכבוד השם עושה את הכל. הוא אומר אפילו יש איזו גדולה גדולה גדולה, אפילו לא ראוי לה עכשיו לקבל אותה, אולי עוד שנים הוא ראוי לקבל, אבל עכשיו לא מגיע לו. חשבוך הוא מיד נותן לו את זה, מוסר נפש, שהוא נותן לו. עכשיו, עושה אותה עכשיו ראוי, מקבל את זה. לגדולה. בעולם הזה או בעולם העליון. וכל מי שזוכה לגדולה, מוכנים לכל עבונותיו. גם ביקש פנחס, הוא אליהו. אתם יודעים, ארבע פעמים אליהו יש בפנחס. כתוב אליהו בארבע. ארבע פעמים, למה ארבע נשמות תעברו בו. ארבע פעמים אליהו. אליהו יעלה בן, 52. פנחס עולה 208. פעמיים, ארבע פעמים אליהו, פנחה אליהו בארבע. ארבע פעמים יש. זוכה. למה אליהו הנביא הולך לכל ברית מילה. כשמוכר אמר לו, שמע, אתה תלך לכל ברית מילה. אתה קינית להשם, תלך לכל ברית מילה, אני רוצה להתקנא. תלך לכל ברית מילה שבנה עושים, תשב שם. אבל אני לא יכול לבוא. אומר אליהו הנביא, איפה יש אדם בעל עבירות, בנו של עולם, אולי בעל הברית, או יש לו עבירות, אני לא בא לשם. אומר לו, כשבחו, מה הבעיה? אני מוחל לו! לא, לסנדק, למוהל, כל העבונות אני מוחל. אמר, לא מספיק לי. וכל האנשים שיש, אלה שלהם עבירות, איך אני? יש ריח, לא יכול להיות שם. לא! גם זה תקבל. מוחל לכל מי שנמצא בברית, מוחל לו כל העוונות. תבוא. אמר בסדר, זה אני בא. כל ברית מילה, הוא משתדל לבוא אליהו הנביא. הוא בא, כל ברית מילה. יש אותו דקה, יש אותו שעה, הרבה בריתות, הוא שולח חלקים שלו, ניצוצות. טק, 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 טק. הולך לכל המקומות. וכולם, מי שנמצא, מחול להם כל העוונותיהם. אבל איך? אדם יגיד טוב, הוא ילך, יעשה כל העוונות, ילך לברית מילה. אם יעשה תשובה, והוא נמצא אצל הברית, ובעיד עליו בורא עולם יעשה תשובה, מחו לו כל העוונות שלו. כשמחו מוכר לו כל העוונות שלו, עם התשובה, כך כתוב. אם יעשה עם התשובה, השם יתברך מוכר לו כל העוונות שלו. לא ידאג. יש לו מחילה. מחל לו. בטח. אדם צריך תמיד לעשות תשובה. כל דבר יקדים תשובה. יעשה כל מה שהוא יכול, יעשה תשובה. היה תלמיד אחד לרבי חיים בן עטה. היום פטירת רבי חיים בן עטה. אור החיים הקדוש, בעל אור החיים הקדוש. הוא היה דואג על צעת השכינה. רבי חיים בן עטה, המגמה שלו
הייתה לעוקמה שכינתה מעפרה. אין חצות לילה, רבי חיים בן עטר לא לומד. אין זמן הוא לא לומד. כל הזמן שבוע עושה בתורה. היה עובד בזהב. היה למשל מקבל לעשות טבעת אחת. קיבל עליה נגיד $2,000, זה פרנסה בשביל 4 חודשים. יאללה. עכשיו 4 חודשים לא עושה שום דבר. מי שיבקש ממנו לא מעניין אותו. זה יש לו כסף וארבעה חודשים, שום דבר. אחר כך עוד עבודה אחת לוקח. עוד איזה תכשיט. כמה זמן ייקח? שנה? לא עובד. לומד. יום ולילה לומד. עושה, וקם כל לילה חצות, עושה נעתו אנשים. התקדש והתעלה והתעלה והתעלה. היה כל יום נגיד אליו ידיעו הנביא. לומד איתו תורה. ועשה פירוש אור החיים הקדוש על התורה. כמו אומרים חסידי הבעשת, גדולי הדור אומרים, כמו זוהר הקדוש זה. מקודם הם לומדים זוהר הקדוש על הפרשה. כשבא רבי חיים בן עטר, לומדים אותו. ואתם יודעים, כשהוא עלה לארץ ישראל, אמר, אני אלך לכונן את עפרה של ירושלים. די, היה לו רדיפות מכל מיני עניינים. אמר, אני עולה לארץ ישראל. אני הולך לירושלים. הלך קודם כל לעכו. היה בפקיעין. אמר לתלמידים שלו, כל התלמידים שלו באו איתו. אמר להם, בואו נלך היום אצל רבי שמעון. נשב אצלו איזה שבוע, שבועיים. עלה איתם אצל רבי שמעון, עוד בתחילת למטה, ראה אש על הקבר של רבי שמעון. והיה עולה כל ההר על 4. והכל הקוצי והברקנים קורעים לו את בשרו. והיה שותה דם. אמרו תלמידי, מה אתה עושה? כשבחור מוכר לו כל העברות שלו. אם אתה שובה, כך כתוב. אם יעשה אמא תשובה, השם יתברך ואוכל לו כל העמונות שלו. לא ידאג. יש לו מחילה. נמחל לו. בטח. אדם צריך תמיד לעשות תשובה. כל דבר יקדים תשובה. יעשה כל מה שהוא יכול, יעשה תשובה. היה תלמיד אחד לרבי חיים בן עטר. היום פטירת רבי חיים בן עטר. אור החיים הקדוש, בעל אור החיים הקדוש. הוא היה דואג על ציית השכינה. רבי חיים בן עטר, המגמה שלו הייתה לעוקמה השכינתה מעפרה. אין חצות לילה, רבי חיים בן עטר לא לומד. אין זמן הוא לא לומד. כל הזמן שבוע עושה בתורה. היה עובד בזהב. היה למשל מקבל לעשות טבעת אחת. קיבל עליה נגיד $2,000, זה פרנסה בשביל 4 חודשים. יאללה. עכשיו 4 חודשים לא עושה שום דבר. מי שיבקש ממנו לא מעניין אותו. זה יש לו כסף וארבעה חודשים, שום דבר. אחר כך עוד עבודה אחת לוקח. עוד איזה תכשיט. כמה זמן ייקח? שנה? לא עובד. לומד. יום ולילה לומד. עושה, וקם כל לילה חצות, עושה נעתו אנשים. התקדש והתעלה והתעלה והתעלה. היה כל יום נגיד אליו ידיעו הנביא. לומד איתו תורה. ועשה פירוש אור החיים הקדוש על התורה. כמו אומרים חסידי הבעשת, גדולי הדור אומרים, כמו זוהר הקדוש זה. מקודם הם לומדים זוהר הקדוש על הפרשה. כשבא רבי חיים בן עטר, לומדים אותו. ואתם יודעים, כשהוא עלה לארץ ישראל, אמר, אני אלך לכונן את עפרה של ירושלים. די, היה לו רדיפות מכל מיני עניינים. אמר, אני עולה לארץ ישראל. אני הולך לירושלים. הלך קודם כל לעכו. היה בפקיעין. אמר לתלמידים שלו, כל התלמידים שלו באו איתו. אמר להם, בואו נלך היום אצל רבי שמעון. נשב אצלו איזה שבוע, שבועיים. עלה איתם אצל רבי שמעון, עוד בתחילת למטה, ראה אש על הקבר של רבי שמעון. והיה עולה כל ההר על 4. והכל הקוצי והברקנים קורעים לו את בשרו. והיה שותה דם. אמרו תלמידים, מה אתה עושה? אתם יודעים איפה אני נכנס? איזה... אין מקום כזה בעולם כמו רבי שמעון. זה האור המאיר, אור הגנות של כל העולם כולו. זה מפה יוצאת אור לכל עם ישראל. זה גן עדן פה. וכשהיה נכנס לשם, הוא צועק, איפה אני בא? היה מריח ריח גן עדן, ממש. ואמרו לתלמידים, כבוד הרב, אנחנו לא הצלחנו. היה ריח. אמר להם, מי שיעשה כזה, יריח כזה. ובכל זאת,
בואו ילמד מלי הפסקה זוהר הקדוש, וישב איתם, והם יושבים ולומדים איך שציווה עליהם הרב, יום ולילה לא ישבותו, שמונה, תשעה ימים, לומדים בלי להפסיק, לא יום ולא לילה. ומי שצריך ללכת לישון, יש הולכים איזו משמרה אחת, השאר לומדים. אלה התעייפו, הולכים לישון איזה כמה שעות, חוזרים. אין הפסקה בזוהר הקדוש. אחרי כמה ימים, התחילו להרגיש. והיו צועקים משמחה. צועקים! היו להם גילויים, והערות. צער בשמעון. אנחנו הולכים צער בשמעון, לחלה ולא מרגיש. הם היו קדושים! לא הולכים אחר את האבות, הולכים צער בשמעון, עושה את על האש. מה? הולכים צער בשמעון ללמוד זוהר הקדוש. בקדושה, חניות. אחר כך יעשו סעודה קטנה. צריך לאכול. לכבוד רבי שמעון. אבל העיקר היה הגדול ישראל, אחר כך בא לירושלים, וחיים בן עטר. ועשה פה ישיבה, קרא לה כנסת ישראל בירושלים. היה עם, הוא היה עם רבי, עם הרב אבולעפיה. בטבריה. היה הרב הראשי של טבריה, הרב אבולעפיה. היה חסידה קדישה ופלושה. היה זקן בשבע ימים, 90 ולמעלה. כשראה, אף פעם לא ראה את רבי חיים בן עטר. רק שמע עליו, בעולמות העליונים. כשראה אותו בבית המדרש אצלו, הוא לא ידע מזה. אמר להם, זה משיח השם! ככה אני רואה עליו. זה רבי חיים בן עטר! או החיים הקדוש, אומרים עליו. זה משיח השם, אני אומר לכם. ואמר לו רבי חיים בן עטר, אתה משיח השם. באמת, הם היו שני משיחים. אחד משיח בן דוד, אחד משיח בן יוסף. אמר לו, קמל! אמר לו, רבי חיים בן עטר, בוא איתי, נלך לקבר רבי עקיבא. נעשה שם איזה עניין. לקח מיד החמור. והתחילו לנסוע, ללכת. הוא זקן, הרב. זקן, קשה עליו. לעלות כל העלייה אז, לדעי, עם חמור. לאט לאט, אומר לו רבי חיים, כבוד הרב תמהר! עד שהגיע חצי הר, אמר, נגמר הזמן. אם שנינו באים עכשיו אצל רבי עקיבא, עושים כמה דברים, מיד באה הגאולה. היינו מקימים את השכינה מעפרה. מחסלים סמך מם ופלונית, כל הסתר האחרה, ובאה הגאולה. לא הצליחו. ביקש ממנו רבי חיים, אבו לעפיה, אומר לו, יא רוחי, שער אצלי. תהיה פה אתה הרב. אני כבר זקנתי, סבתי. תחזיק ירקות השתבריה. אמר, בשום אופן לא. אני רוצה את ירושלים, אצל בית המקדש. יש לי מה לפעול. לעקומה שכינתה מעפרה אני רוצה. אני אעשה הכל כדי להקים כבר את השכינה מהגלות. זה היה לפני 250 שנה. בזמן הבעל שם טוב. שבעל שם טוב בעצמו, הוא רצה להיפגש עמו. בעל שם טוב שלח מכתב לגיסו רבי גרשון מקיטוב. אמר לו, אני רוצה להיפגש עמך. להיפגש עם אור החיים הקדוש. הוא אומר, אני תמיד שעושה עליית נשמה, רבי חיים בן עטר כבר יורד. אף פעם אני לא משיג אותו. בעל השם טוב אומר, מה אני עושה? זה הרב המרוקאי הזה, לא מצליח אני עליו. הוא משיג את כולם. נראה מערבי הזה. והולך. לא יכול עליו. יש לו כוח גדול. לא הצליח. אמר, אני רוצה להיפגש איתו. למה? בעל השם טוב היה נפש. זה הצילות. והוא היה רוח. זה הצילות רבי חיים בן עטר. גדול ממנו. והם נפגשים ביחד, יד באה גאולה. ולא הלך. אמר לו רבי חיים בן עטר לרבי גרשון, תגיד לו לגזך, אם רואה אותי כולי, כשאני יורד, יבוא. אם לאו, לא יבוא. אבל לא הגיע אליו המכתב הזה. רבי השם טוב מסר את נפשו של אבי את הגאולה. אבל לא רצו מן השמיים באיסטנבולה, היה לו בעיות גדולות בערב פסח, היה חייב לחזור. הוא לא יצא לו. ותראה כמה, איך הם זכו, איך כל מגמתם, מטרתם, לקומה שכינתה מאפלה. ולמה הוא נפטר? בגלל השכינה. הוא תפס את הסמך מהם ואת הפילונית. אמר להם, אתם, אני אטפל בכם עד גמירה. לא אעזוב את העבודה והמסעה.
תפס קודם כל את הזכר, זה יותר קל בסיטרה האחרה, הזכר חלש, הנקבה היא החזקה. תפס אותו, חיסל אותו. זאת ראתה ככה, שלקח לה את בעלה, חיסל את הסמכמם, הרג אותו, ביטל אותו לגמרי. אמרה, אין דבר כזה, וכל יום היה בא, עושה בחיות גדולות אצל השכינת אוזן, אצל כותל המערבי. יום אחד בא לכותל, רואה, והנה אישה שחורה, עוטפת שחורים, ובוכה, דמעתה על החייה. הבין? שהיא אומרת לו, אין, היא מנצחת הקליפה עכשיו. אין כוח עדיין. למה אם אותו זמן היה בא הגאולה, גובה הרבה בבני ישראל. שיש צריך לזה זמן. עד שיבוא הזמן המתאים. אי אפשר לקדם את הזמן. תלוי בעם ישראל, אם הם חוזרים בתשובה מיד יבוא. אם לא צריך זמן מתאים, שלא יהיו קורבנות הרבה. שלא יהיו אסונות. לכן לא הצליח, הוא ניצחה. אותו זמן, גיל 47 היה רבי חיים בן עטר, הלך מן העולם. אבל היה ממש עם השכינה, הייתה אוהבת אותו, אהבה גדולה, גדולה. כמו שהוא מסופר, תיג אותו. היה לו תלמיד שם טוב, אומר, מה אני עושה? זה הרב המרוקאי הזה, לא מצליח אני עליו. הוא משיג את כולם. נראה מערבי הזה. והולך. לא יכול עליו. יש לו כוח גדול. לא הצליח. אמר, אני רוצה להיפגש איתו. למה? בעל שם טוב היה נפש להצילות. והוא היה רוח להצילות רבי חיים בן עטר. גדול ממנו. והיו נפגשים ביחד, יד באה גאולה. ולא הלך. אמר לו רבי חיים בן עטר לרבי גרשון, תגיד לו לגזחה, אם רואה אותי כולי, כשאני יורד, יבוא. אם לאו, לא יבוא. אבל לא הגיע אליו המכתב הזה. רבי השם טוב מסר את נפשו של אבי תגאולה. אבל לא רצו מן השמיים באיסטנבולה, היה לו בעיות גדולות בערב פסח, היה חייב לחזור. לא יצא לו. ותראה כמה, איך הם זכו, איך כל מגמתם, מטרתם, לקום השכינתה מאפלה. ולמה הוא נפטר? בגלל השכינה. הוא תפס את הסמך מהם ואת הפילונית. אמר להם, אתם, אני אטפל בכם עד גמירה. לא אעזוב את העבודה באמצע. תפס קודם כל את הזכר, זה יותר קל בסיטרה האחרה, הזכר חלש, הנקבה היא החזקה. תפס אותו, חיסל אותו. זאת ראתה ככה, שלקח לה את בעלה, חיסל את הסמכמם, הרג אותו, ביטל אותו לגמרי. אמרה, אין דבר כזה, וכל יום היה בא, עושה בחיות גדולות אצל השכינת אוזן, אצל כותל המערבי. יום אחד בא לכותל, רואה, והנה אישה שחורה, עוטפת שחורים, ובוכה. דמעתה על החייה. הבין? שהיא אומרת לו, אין, היא מנצחת הקליפה עכשיו. אין כוח עדיין. למה אם אותו זמן היה בא הגאולה, גובה הרבה בבני ישראל. שיש צריך לזה זמן. עד שיבוא הזמן המתאים. אי אפשר לקדם את הזמן. תלוי בעם ישראל, אם הם חוזרים בתשובה, מיד יבוא. אם לא צריך זמן מתאים, שלא יהיו קורבנות הרבה. שלא יהיו אסונות. לכן לא הצליח, הוא ניצחה. אותו זמן, גיל 47 היה רבי חיים בן עטר, הלך מן העולם. אבל היה ממש עם השכינה, הייתה אוהבת אותו, אהבה גדולה, גדולה. כמו שהוא מסופר, היה לו תלמיד אחד, היה מצבו הכלכלי קשה מאוד. מסכן, אין לו מה לאכול. כל פעם בר הרב בוכה, כבוד הרב, הרב מברך אותו, הולך. יום אחד בא ואומר, אני כבוד הרב ראיתי, כל מי שיצא אצלך, יש לו ישועה. ואני מה? יש לי תינוקים בבית, יש לי ילדים, אין לי מה לאכול, לחי במים אין. אומר לו הרב, מה אגיד לך חביבי, אדם זך, זה המזל שלך, מה נעשה? זה עוני. זה, אתה עם הגשכינה, אתה עוזר לה, העניות שלך. אומר, קשה עליי, כבוד הרב, קשה אשתי בבית, ילדים קטנים, אין לנו מה לאכול, רעבים, בוכים, בלילה ישנים, בלי מאכל. איך נעשה? איך? אמר לו, טוב, תראה, אני אנסה. אתן לך איזה פתח, תלך תשים אותו בכותל המערבי. אם הצלחת, הצלחת, תשמור אותו. אם לא עוד פעם שנייה, לא יכתוב הפתק הזה.
אמר לו, כבוד הרב תעשה, אני אשתדל מאוד מאוד. כתב לו פתק, לקח אותו את הפתק הזה, שמר אותו בידו, חזק! היה הולך, שהגיע על יד הסמוך לכותל המערבי, הרבה וואח, חזקה, העיפה לו הקלפיות, זה הכובע שלו, העיפה אותה. הוא רץ לתפוס את הכובע, בלי כוונה, פתח היד שלו, ביק! הפתח כזה אף. מסכים, מה חיפש, חיפש. חזר לרבי חיים בן עטר, אומר, מה יעשה? בסוף מצאו את זה, סכני ירושלים. את הפתקה, מה כתוב עליה? כבוד שכינת עוזן, אחותי, רעייתי, יונתי תמתי, אבקש ממך, תשפיעי, פרנסה טובה, לפלוני בן פלוני, מעבדך ועמתך, זה חיים בן עטר, חתם שמו. איך היה לו? אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, איזה, דואגים לשכינה. ככה צריך אדם. כל לילה, שתדל לפקוד על גלות השכינה. אם לא יכול לקום, היום אני אגיד לכם, כולם ערים עד 12 בלילה, ערים עדיין. יחכה עוד חצי שעה. עד 12:30. עשה וידוי. יעשה תיקון חצות. יפקיע גלות השכינה, יאללה. ילך לישון. אם יכול ללמוד עוד קצת, כבוד השכינה גם כן, ילמד, ישן. אבל אם יכול לישון, אפילו יקום בשתיים, לא. זה, אתה עם השכינה, אתה עוזר לה, העניות שלך. אמר, קשה עליי, כבוד הרב. קשה, אשתי בבית, ילדים קטנים, אין לנו מה לאכול, רעבים, בוכים, בלילה ישנים.